מישהו שאל אותי, איפה הנשמה? איפה יש נשמה? אני רוצה לראות אותה. אני רוצה לראות את הנשמה. אני אגיד לכם את האמת, מי שרק יקשיב לעצמו, תקשיב לעצמך, אתה יכול להרגיש את הנשמה שלך. הגוף שלנו מכיל הרבה בשר, מים, סוכר, מלח וכימיקלים. הרבה כימיקלים. אני עכשיו שומע אתכם. האוזן שלי עשויה מבשר, היא לא יכולה לשמוע. בשר שומע, כימיקלים שומעים, מלח יודע לשמוע, לא יודע לשמוע. אני רואה אתכם עכשיו. מי רואה אתכם? העיניים שלי רואות אתכם? עיניים זה מים. עיניים לא יכולות לראות. מה תגידו? המוח רואה. בתוך המוח יש פולסים חשמליים, והמוח עשוי מכל מיני תרכובות מיוחדות, והמוח רואה. אז יוקי, בוא ננסה. בוא ניקח עכשיו כוס, נכניס בתוכו קצת כימיקלים, נכניס בו פולסים חשמליים, ונכניס בו קצת דם, סוכרים, מלח, שיש קבב, כל מיני דברים בפנים. מה נראה לכם שעכשיו נזרים לו וזהו יתחיל לראות? בשר לא יכול לראות. בשר לא יכול לראות, בשר לא יכול לשמוע, ויותר מזה, בשר גם לא יכול לצחוק. כשאני צוחק, מה צוחק אצלי עכשיו? מי צוחק אצלי? איפה הוא נמצא? מי זה הבן? מי צוחק? שבן אדם עצוב. למה הוא עצוב? מי עצוב עכשיו? המוח נהיה עצוב? מה המוח? הבשר נהיה עצוב? אתם מבינים, אחים יקרים, שבעצם אין מצב בעולם שבשר יכול לשמוע? אתה עצבני! מי עצבני? אז הדוקטורים אומרים, כימיקלים עולים לו למוח, מה שנקרא, עלה לו לווריד, נשרף לו הפיוז, נקצר לו הפיוז. אתם ראיתם פעם וריד מתעצבן? אין סטייק מתעצבן. לא יכול להיות, אחים יקרים, שסטייק מתעצבן. אתם ראיתם פעם סטייק אוהב סטייקית? יש מצב שסטייק אוהב סטייקית? אז אני אוהב עכשיו. מה זה אוהב? אתם מבינים שהבשר שלנו לא יכול לאהוב? בשר שלנו לא יכול לשמוע? בשר שלנו לא יכול לשנוא? בשר שלנו לא יכול לכעוס? בשר לא יכול להיות קומבינטור. אתם מכירים קומבינטור? מה הקומבינטור אצלו במוח? זה שכל הזמן עושה עליך עוונטות, זה כל הזמן... מה, המוח שלו עושה? אין כזה דבר, אחים יקרים. תעצור, תשמע את הקדוש ברוך הוא בתוך הגוף שלך, תשמע את הנשמה. אתה יודע מה זה נשמה? זה חלק אלוה ממעל. חלק אלוה ממעל, אתה שומע אותו בתוך, תעצור, תקשיב רק לעצמך. אתה חולם, נכון? אתה עכשיו פה, פתאום אתה חולם שאתה בוונציה. איך הגעת לוונציה? הסטייק הזה לא היה בוונציה אף פעם. הנשמה שלך אבל, הנשמה היא בלי גבול. נשמה שנתת בי תאורה, אחים יקרים. תעצור פעם ביום. תשמע את הנשמה שלך, תשמע את הקדוש ברוך הוא מדבר אליך דרך הגוף שלך. זו מתנה יפה.